ישיבה. שכיבה. שאלה? לשכב לגב. מה היינו מדובר? נשאל? לא! מה עשית אמרנו בהם? אנחנו שמים את ה... איך קוראים לחלק הזה? זרוע. את הזרוע על הרצפה. את הזרועות על הרצפה. מרימים רגליים באוויר. מצוין, רגליים ישרות. מצוין. יפה, הנה כבר יש לי מישהי שעבדה בבית, היא לא אמרה. לאחור. עצור. כולם ישיבה. ישיבה מזרחית, שוב, מהר, חושבים מזרחית. בואו נסתכל על השולחן רגע. מי זה שם? בואו נסתכל. עכשיו, אין לנו מזרנים. לא רציתי שנכניס, נוציא היום חוגלים, נעשה קצת ונמשיך, אוקיי? שימו לב לאושרה. הזרועות, המרפקים, שימו לב. פוינט. מגיע למחיאות כפיים? ידה בבית. תהדי חמודה מצוין. בואי תזריגי עם אחרים. קדימה, כולם על הגב. להניח זרועות. מרפקים צמודים לגוף. רגליים למעלה. ננסה קצת לעזור. תעשו לי חברים.